היי חבר'ה, בוקר טוב, עודד שובל, חברת אלבריה. יום חמישי, חושב שאני לא טועה, יום חמישי, כן. ה-19 לחודש, השעה 7 בבוקר. קצת בלבול, אבל עדיין הבחירות שלנו היו בסדר גמור. אנחנו התחלנו עם הפרנקיין, ואני חושב שבלא מעט... גם מהסקירות או מהשיעורים שהעברנו או מהשידורים בערוץ ההשקעות, הסברנו למה העלייה בפרנק-יין יכולה להוביל לירידה בצמדי הפרנק וגם מן הסתם יחלשות הדולר. ובאמת הבחירה הייתה פרנק-יין, הייתה בחירה נוספת קנדי פרנק, קנדי פרנק. וגם אתמול בערב שלחתי אימייל לגבי שיקול היערכות על צמדים נוספים. גם הקנדי פרנק בסך הכל סיפק עבודה סבירה, אנחנו מדברים פה על גרף יומי. העניין הוא, וגם אוזי פרנק כמובן, גם אוזי פרנק. העניין הוא כזה, היה צמד נוסף, סליחה, שהמלצנו, יורו קאד, שגם עשה פה עבודה מאוד מאוד יפה, טריידים סך הכל די מוגנים וכולם היה מימוש רווחים. העניין הוא הבלבול באוזי דולר. האוזי דולר שומר יפה על הרמה שלו, וזה רמה שיודעת לתת מהלכים מאוד מכובדים. במידה והוא ירד, אנחנו נקבל פה איתות יומי. ולכן כיוונתי אתמול במייל שהוצאתי בלילה גם לכיוון היורו-אוזי, ומן הסתם אם יורו-אוזי עולה, אז גם בריטי-אוזי יעלה. גם בריטי-אוזי יעלה, בואו נסתכל עליו. עוד שנייה אחת. אני עושה פשוט הסקירה פה איתכם, אז מן הסתם גם בריטי אוזי יעלה, וזה יכול עדיין גם לעודד אולי המשך עליות ביורו קאד לאחר תיקון. עדיין נשמרת פה הרמה שהיא רמה יפה, הטרדים האלה מוגנים. העניין הוא כזה, שמצד אחד רואים אפשרות להיחלשות הדולר בדולר אינדקס, בדולר פרנק, אבל מצד שני, כל עוד האוזי דולר שומר על הרמה, אנחנו יכולים לחוות פה ירידה מאוד מכובדת באוזי דולר. השאלה באמת אם זה הזמן. סליחה. יש פה ללא ספק ספירת גלים יפה. אני די סגור על הירידה של האוזי דולר. אני מדבר על בערך 1400 פיפס למטה. אתמול הצעתי כן לשקול היערכות לקראת האירועים הכלכליים על האוזי בלילה, למרות שזה עדיין נוגד את היחלשות הדולר, ובגלל זה כיוונתי לקרוסים של האוזי, כי מצד אחד רואים את התחזקות הפרנק, מצד שני את היחלשות האוזי, לכן אוזי פרנק, קיווי פרנק, יורו אוזי, בריטי אוזי, ואולי גם בריטי קיווי, יורו קיווי בשלב מאוחר יותר. כרגע קיווי יותר חזק. מדובר פה בפוטנציאל שהוא יכול להתחיל גם היום. יכול להיות שלא, אולי בעוד שבוע, אולי בעוד שבועיים. אבל הרמה פה שנכנסנו אליה, שכבר נתנה מנה ראשונה, ועדיין הרמה נשמרת, וזה סוג של התנהגות שכיחה, ירידה וחזרה לרמה, יכולה לשקף פוטנציאל לא קטן, ולכן צריך לעקוב, לראות אם נקבל פה את האיתות היומי, ואני מדגיש עוד הפעם, זה נוגד כרגע את היחלשות הדולר. אבל מצד שני גם ירידה באוזי תהיה ירידה ביורו. היורו עדיין מצליח לשמור על מחיר, ולכן יורו אוזי הופך להיות אטרקטיבי. היורו גם נראה יותר חזק מהבריטי על פי יורו בריטי, אבל זה יכול כמובן להשתנות ולנוע מכאן או לכאן, אבל זה לא משנה מהבחינה הזאת. צמד נוסף שכדאי לעקוב אחריו גם בגלל השיקולים האלה, וציינתי את זה גם בסקירה תחילת השבוע, זה הבריטי קנדי, שעדיין אומנם היינו בו בשורטים מאוד יפים מלמעלה, אבל יכול גם לשקף פה את הפוטנציאל. הייתי כרגע נזהר איתו, לא הייתי ממהר, כי הרבה תלוי באמת מה יהיה עם האוזי, מעבר לעובדה שהבריטי כרגע די חלש. כמובן שאוזי יורד, זה גם אוזי ין יורד. וגם הוא יכול לתת חיווי ירידה, הוא גם נבלם פה הרבה זמן באזור הזה, זה לא רמה קלאסית, אבל הוא נבלם פה. צריך גם לבחון את הרמה הזאת, אבל יותר מעניין אותי כרגע אוזי דולר, ואם האוזי דולר ירד אז גם הקיווי דולר מן הסתם ירד.
בקיווי דולר היה לנו אתמול פוטנציאל בלימה, ובדקנו אותו מכמה רמות, מן הסתם הוא היה מאוד מאוד חזק אתמול, גם כמובן יותר מהאוזי עצמו. כרגע אין לנו רמה מדויקת עליו, רמת תיקון, אין עליו רמת תיקון מדויקת, אבל יש עליו רמת הרחבה מדויקת, כפי שאתם רואים, יכול לתמוך בירידה באוזי, למרות שאני מדגיש שזה מנוגד עדיין לפרנק ין, ולכן השיקול יכול להיות דווקא אוזי פרנק, או סוג המטבעות האלה. לשם כיוונתי מתחילת השבוע, אני עברתי על כל ההמלצות שלי, היה לי פה פתק שאני רושם את כל ההמלצות של תחילת השבוע, בסך הכל למי שהיה סבלנות, הם היו בסדר, הם היו בסדר גמור למי שהיה סבלנות. רוב הטריידים עבדו בצורה נכונה, שזה הבריטי פרנק, דולר פרנק, שכיוונתי בתחילת השבוע, פרנק ין, שהם קורלטיביים, דולר אינדק שירד, יחלשו את הדולר, עלייה ביורו, עלייה בבריטי, מן הסתם גם עלייה באוזי ועלייה בקיבי, אבל כרגע הסיפור זה האוזי, כי האוזי יקבע את הכיוון בסופו של דבר, אבל הכל תלוי אם הרמה הזאת תישמר. אם היא תישמר, אנחנו בדרך למטה, ואנחנו יכול להיות שאנחנו בדרך למטה ביג טיים, יכול להיות, שוב אני מדגיש, כי מנוגד לי כרגע לפרנק ין, אבל הסיכון היה שווה. הטריידים כבר מוגנים, המנה הראשונה כבר ניתנה, הסטופ לוס כבר מוגן, לכן גם אם הטרייד לא יעבוד, כי הוא מנוגד לפרנק ין, שווה לתת לו הזדמנות לאוזי דולר, ואני חושב שצריך להתמקד ולראות אם המנה הזאת, אם הרמה הזאת מכובדת, כי אם הוא מכובדת והוא ימשיך לרדת, נקבל פה טעיתות, זה יכול להוביל את המהלך, זה אומר, מן הסתם, התפרקות בשווקים, למרות החגיגה שהייתה אתמול, חגיגה אדירה בשווקים, כל העלייה של הבורסות, זה אומר ירידה. אבל הרבה תלוי, באמת, האם הרמה הזאת תישמר או לא. אני רוצה גם לשתף אתכם, אנחנו הרבה בתהליך הקורס לומדים על הנושא הזה של מירור טריידינג, מה שנקרא שכפול טריידים. מי שמעניין אותו הנושא הזה של מירור טריידינג, אנחנו השקנו פעילות משותפת, היא לא עצמאית רק שלנו, אבל זו פעילות משותפת עם גם חבר'ה מאוד מאוד אחראים. מדובר פה למעשה בשכפול טריידים לחשבון המסחר שלכם. כל מה שצריך למעשה זה להתחבר, וכל טרייד שאנחנו נשדר למערכת ישודר ישירות לחשבון שלכם. כרגע עושים את זה מול חברת FXCM, אבל גם בגלל שהיא חברה בינלאומית, בגלל רגולציה, בגלל החששות, ובגלל שזה בינלאומי, וגם אנחנו מן הסתם לא לבד, אבל בקרוב נוסיף פה עוד חברות ישראליות, ואז מי שנמצא בבית מסחר אחר יוכל להתחבר באותה דרך, אם הוא בחברת Go Forex, USG Capital, או לא יודע מה, Forex Place, חברות כאלה, אז באמת הוא יוכל להתחבר ולבחור את החברות האלה פה. זה עניין של כמה ימים, עוד שבוע, והאופציה הזאת גם תהיה קיימת. אנחנו כמובן רוצים לעודד אתכם להצטרף. כאן אתם תראו ביצועים בזמן אמת, אנחנו עדיין בתהליכי בדיקות, אבל אלה יהיו ביצועים בזמן אמת. סך הכל זה שבוע של עבודה ושל בדיקות שאנחנו עושים, אנחנו עדיין לא משדרים את הטרידים, אנחנו מתחילים לשדר אותם שבוע הבא, וכאן תוכלו לראות כמה טרידים נכנסו למערכת, כמה הרוויחו, כמה הפסידו. כרגע אנחנו עובדים לשם הבדיקות לטווח קצר, על מנת לראות שהכל תקין, למרות שזה מערכות שמוכרות, אנחנו לא נחשוף את הטריידים עצמם, אלא רק את הביצועים, רק את הביצועים, וזהו. אז כאמור, אוזי דולר, כאן זה צריך להיות הסיפור, אוזי דולר, אוזי ין, כמובן שאז זה משפיע יורו דולר, קיווי דולר, קיווי ין, זה מאוד ישפיע על הדולר קאד, זה יכול מאוד להשפיע בכלל על צמדי הין, זה יקשה מאוד על היורו דולר ועל הבריטי דולר לעלות, אבל זה לא שולל, זה לא שולל, ולכן יורו אוזי בריטי ויורו אוזי בריטי אוזי יכולים להיות טריידים מעניינים, ואז אולי תוך יום יומיים גם יורו קיווי בריטי קיווי יכולים להיות מעניינים. בוא נראה אם נקבל את האישור. נזהרתי מאוד, זה קצת מנוגד, אבל הרמה נשמרת, רמת סיכון משתלמת, סך הכל מנה ראשונה מומשה מ-1.0 מהנקודה הזאת, 1.0449,
שווה להשאיר ולא לגעת גם במחיר סיכון וגם במחיר הפסד, לדעתי מבחינת הפוטנציאל. תודה רבה לכם, שיהיה לכם יום מבורך. ביי ביי.